שלום לכם צופה וצופות ערוץ כנסת. היום תשעה באב שנת 2020, ואיתי נמצא כאן הרב חיים אמסלם. שלום אדוני. אתה מגיע לכאן כדי לציין איתנו את היום החשוב והקדוש הזה. כן, בהחלט. איך בריאה לאחור, ואתה מסתכל על האירועים שלנו היום בימים האלו, איך החברה הישראלית, היהודית, השתנתה מאז אותו חורבן הבית על רקע שנאת חינם? קודם כל, השנה זה תשעה באב עצוב במיוחד. אם כל שנה זה יום זיכרון לחורבן הבית, ולהרהורים, ולחיבוטי נפש, ולחשבון נפש, למה חרב הבית. השנה זה בכלל תשעה באב מאוד מאוד עצוב. הכותל כמעט שומם, בתי כנסת ריקים, אי אפשר להתפלל. יש תחושה כאילו הנבואה של הנביא ישעיה מלפני מעל 2,000 שנה, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי, גם כי תרבו תפילה אינני שומע, חודשכם ומועדכם שנאה נפשי, וכאילו השנה, התשעה באב, אני חושב שבכלל לחברה הישראלית, וגם במיוחד לאנשים שהם יותר אמוניים או יותר שומרי מצוות, זה תשעה באב מאוד מאוד קשה. זה תשעה באב של תחושה שלא למדנו כלום מההיסטוריה, שאם אמרו חז"ל כמה וכמה מקומות שחורבן הבית היה בגלל המחלוקות הפנימיות והשנאת אחים והמלחמות אחים, מלחמות אחים, אז... ונדמה שאנחנו רואים את המלחמות האחים והמחלוקות הפנימיות היום בשנת 2020, אפילו, אתה יודע, יותר מהשנים האחרונות מאז הקמת המדינה. הצירוף הסיטואציות הפוליטיות והקורונה ועוד סיבות אחרות הקצינו את המחלוקות הפנימיות עד כדי שאפשר לומר שנאת חינם. כי מה זה שנאת חינם? אין שנאה בחינם, תמיד יש סיבה לשנאה. אבל בכל זאת, שנאה שעלולה להמית חורבן פנימי, לדרוש קורבנות, אולי, כולנו תחת הטראומה עדיין של רצח רבין. כן. ואנחנו שומעים לאחרונה איומים על חייו של ראש הממשלה, ואיומים מכאן, ופגיעה במפגינים, מכל הצדדים, אני לא... וששר בממשלה אומר שאם ראש הממשלה ילך ברחוב, יהרגו אותו. ראה, זה כבר לא עניין של קואליציה, אופוזיציה. צריך לבוא ולומר למלאך המשחית הרף. חברים, זה בנפשנו. אתם לא שמים לב. אתם כאן, ראשי הציבור, השרים, חברי הכנסת, שכחתם את המשל הידוע, שכשנמצאים בספינה לא קודחים חור, כי אם הספינה תשקע, כל יושביה ישקעו איתה. והסיטואציה הזו היא ממש לא פשוטה. אנחנו רק השבוע שמענו על כמעט מגה פיגוע שהיה בצפון. אז לאיפה אנחנו מגיעים? השאלת חשבון הנפש, ביחס לכל השנים, אבל ביחס לשנה שעברה, רק ביחס לשנה שעברה, הוא שלא התקדמנו והלכנו אחורה, הדרדרנו. וצריך אולי שקולות שיצאו מהמנהיגות, גם הפוליטית וגם האחרת, גם הרבנית, גם בית המשפט, כל המנהיגות, כל מנהיגות שתבוא ותאמר, רבותיי, אם לא נעצור כעת את אותה ההידרדרות שמובילה לשנאת חינם, ולהפך, נביא אולי איזשהו אהבת חינם, ואיזשהו פיוס לאומי, ולהפסיק לפסול האחד את השני, ולהפסיק לפסול קבוצות, ולהפסיק לטיל מום אחד בשני, מצבנו יהיה קשה מאוד. אז אנחנו מדברים על תשעה באב, על היום של החשבון נפש הזה, היום, בשנת 2020, ואנחנו מדברים על כל הדברים האלה שאתה אומר, ונדמה שאותם מנהיגים מצייצים בחשבונות ברשתות החברתיות, בחשבונות הטוויטר והפייסבוק שלהם, על שנאת החינם ורגע להוריד את הרוחות, אבל מה יקרה ביום למחרת, אחרי תשעה באב? שוב זה יחזור? זה מזכיר נביא אחר, זה מזכיר את הנביא ירמיהו, שהתריע והתריע והזהיר מפני החורבן הממשמש ובא, כי כבר ראו את חורבן בית ראשון, אני מדבר, שממשמש ובא, וכמו אותם נושאי הטיטניק שהמשיכו לרקוד עד שהיא לא שקעה, אז ככה זה קרה בזמן ירמיהו הנביא, ולצערנו זה כך, אפשר לצייץ ולדבר עד מחר בבוקר, צריך להפסיק צינת חינם, או באותו הנשימה, לכתוב איזשהו ציוץ קטלני, שאולי אפילו מעודד.
צריך באמת לקחת את הנושא הזה בשיא הרצינות. אני חושב שנשיא המדינה צריך לומר את המילה שלו. אני חושב שבאמת ראשי הציבור צריכים כאן להיכנס לתמונה ולנסות, ונסות לעשות משהו כדי שלא נגיע חלילה למצב בלתי נסבל. אתה יודע, הממשלה הזו שקמה, ממשלת נתניהו-גנץ, ממשלת חירום בגלל הקורונה, אבל היה גם איזה מין ממשלת אחדות, ככה קראו לה לפחות לממשלה הזו, שמדובר בממשלת אחדות, ודיברו על קבינט פיוס. וקבינט הפיוס הזה לא נפגש ישיבה אחת אפילו. הוא לא קם ולא הוקם והוא לא עשה דבר. אני חושב שממשלת אחדות, אולי את השאיפה כזאת, מזמן כבר זה לא ממשלת אחדות, הכל יש בחוץ מאחדות. אולי זה ממשלת קורונה, אבל לצערנו, גם בנושא הקורונה, האגו, ככה הציבור, שלא נמצא בסוד העניינים, ככה ההתרשמות שהאגו והמחלוקות והוויכוחים, ומי יגיד מה ומי יוביל מה, ועד שמונה אדם כפרויקטור לנושא הקורונה, זה לקח כל כך הרבה זמן וזה לובה כל כך בתחושה קשה, שהכל יש כאן חוץ מאחדות. אז לפחות ממשלת קורונה, לפחות בתקופה הזו, יש באמת לצפות להתעוררות. אני חושב ששוב פעם אני חוזר ואומר, צריכה להאמר אמירה ערכית. אפשר לדעתך להגיע היום לאחדות אמיתית? אפשר היום לחבר את הקרעים ואת השסע הזה שנוצר בחברה הישראלית? או שאין איזה פלסטר? יש, תשמע, יש סיפור תלמודי ידוע על הנביא ישעיה, והמלך חזקיהו, שהם היו במחלוקת מאוד גדולה. המלך חזקיהו אמר, אני המלך, מה, אני אלך לישעיה, הנביא, הנביא אמר, אני הנביא השם, למה אני אלך לחזקיהו המלך? על זה הגמרא מביאה פסוק. מי כחכם יודע פשר? צריך באמת אנשים שיש להם אינטגריטי, אנשים שיש להם אמירה ערכית, שקולם נשמע בעם, שיאמרו איזשהו אמירה, וינסו להביא לאיזשהו פיוס, ולו זמני, כדי שהמצב הזה לא יידרדר. אנחנו רואים משבוע לשבוע שזה הולך רק ומחריף. לאן אנחנו הולכים? רבותיי, אנחנו פה בתשעה באב. תשעה באב חרב הבית בגלל שנאת חינם. והוא לא ייבנה אותו בית שאנחנו מצפים רק באהבת חינם, באהבת הזולת, באהבת ישראל. אני רוצה לומר אולי איזושהי אמירה נוספת. הקורונה מכה לא רק במדינת ישראל, העולם כולו. אני מתאר לעצמי שכל הדתות היום נמצאות בנקודה של חשיבה. גם דת ישראל, גם הדת היהודית, גם הרבנים, גם ראשי הישיבות, בתדהמה, לא היה דבר כזה שכל הישיבות תיסגרנה. כן. שכל הבתי הכנסת ייסגרו. אנחנו אמונים ומחונכים ומחנכים שהעולם עומד על לימוד תורה, אבל אין. אז זו שאלה שאני משאיר בחלל האוויר. ואני חושב שהיא ראויה לתשומת לב ולמחשבה רצינית מאוד. אני רוצה לקחת אותך אחורה להיסטוריה, לרגע ההוא, שיש שנאת חינם בעם ויש חורבן. איך קמים ממנו אז? לצערנו, כל חורבן לובה בגלות. הבית ראשון גלינו 70 שנה ונבנה בית שני, אבל כבר רוב העם לא חזר. גלות בית שני 2,000 שנה. עד שקיבלנו את הפלא הגדול ביותר, את הנס הגדול ביותר, את המתנה הכי נפלאה, את מדינת ישראל. וסביב המוצר הזה אין אחדות. סביב הסמלים של המדינה אין מספיק כבוד. אין מספיק הערכה לחיילי צבא הגנה לישראל. אני לא רוצה כרגע לקטרק, כי אנחנו שוב פעם בליל תשעה באב. כן. על אלה שמוסרים את נפשם, אין מספיק התייחסות לרבבות שרוצים להתחבר לעם היהודי ונדחים. אז זה בוודאי לא אהבת חינם. אני לא רוצה לומר יותר גרוע. לא הפקנו את הלקח. לא צמחה לנו המנהיגות הרוחנית הזו שאנחנו מייחלים לה ומתפללים אולי להשיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה, שתהיה איזושהי מנהיגות שהאינטגריטי שלה, שהאמירה שלה תהיה כל כך יפה, מתקבלת, נעימה ותשמע לכלל. לומר למלאך המשחית הרף, חברים, די. תעצרו כאן, כי זה מתדרדר למקום שהוא מסוכן ומסוכן לכולנו. כשאנחנו מסתכלים על הרחובות היום, על הציבור הפשוט, לא על המנהיגות, לא על המנהיגות שיש בה ויכוחים פוליטיים, ואתה יודע, גם יכולים להיות גם ויכוחים אידיאולוגיים. אנחנו מסתכלים על האזרח הפשוט, זה שחי היום במשבר הקורונה, במצוקה הכלכלית והבריאותית הזו. בעם,
שם למטה, אצל האזרחים הפשוטים, אתה יודע, שהם למעשה מחיים את המדינה הזו, אנחנו אולי נראה פחות שנאה? או שגם שם אנחנו נראה שנאה? דווקא בקרב הציבור הרגיל והפשוט והחי את חייו ושנותן את דעתו לפרנס את משפחתו ולחינוך ילדיו, אני לא חושב שיש כל כך שנאת חינם. יש אכזבה מאוד גדולה מהמנהיגות, כי הוא מצפה מהמנהיגות שהיא תהיה הדוגמה, שראשי העם ייתנו בעצם דוגמה ומופת. אם אני משווה את תשעה באב, הייתי אומר שזה מין יום כיפור במידה מסוימת של חשבון נפש. והעם רוצה שהציבור, שהמנהיגות שלו תעשה את החשבון נפש. מה יש לצפות מהעם? העם הולך אחרי המנהיגות. אם המנהיגות מצוינת, זה גם חז"ל אומרים, אם ראשי העם מתוקנים, אז העם מתוקן. אבל אם ראשי העם, אם ראשי הציבור, ובלי כרגע לא לרמוז ולא לנקוב, הם לא מהווים את הדוגמה ליושר, ליושרה, לאמינות, לצדק. פשוט להתנהג בצורה צודקת. אם החברה לא תתנהג כך, לאן נגיע? כן. בוא נדבר על המנהגים של תשעה באב. בתשעת הימים האלו נוהגים להיות אבלים. כן, מנהגי אבלות. ולצום. וכמובן, הצום בתשעה באב הוא המוקד של הימים הללו, אבל בכל הימים הללו יש מנהגים שונים, לא אוכלים בשר ולא שותים יין, יש כאלה בשבוע שחל בו תשעה באב, יש כאלה מראש חודש, יש כאלה אפילו מחמירים משבעה עשר בתמוז. בתשעה באב כולם יודעים שהולכים לבית הכנסת, יושבים על הרצפה, כמו אבל. אבל הוא כל כך בצער, הוא נזרק על הרצפה, הוא בוכה. גם התפילות בתשעה באב, אומרים, זה יותר קינות, הן כן. מנוגנות בניגון עצוב, מזכירים את מה עברנו. מצד אחד יש את הקינה המפורסמת, בצאתנו ממצרים מול בצאתנו מירושלים. בצאתנו ממצרים יצאנו משעבוד לגאולה, בצאתנו מירושלים יצאנו מבירתנו לגלות. נכון ש צריך להסתכל גם באור חיובי, במשקפיים ריאליות. הגענו לארץ ישראל, וארץ ישראל פורחת. אבל הבה נשמור את המתנה הזו. כן. אנחנו מזכירים לעצמנו את העבר כדי ללמוד ממנו, ולא כדי לומר, כבר היו תקופות כאלה שהיו גרועים מאיתנו. לא, זה לא מנחם אותנו. וללמוד בעיקר מדבר אחד. מלחמת אחים היא האסון הכי גדול שיכול לקרות לנו. ללמוד מהטעויות שלנו. הרב חיים אמסלם, נודה לך שהגעת כאן לדבר איתנו על היום החשוב הזה, ובאמת לזכור את ההיסטוריה שלנו, ולהפיק של את העם היהודי, בעיקר. ולהפיק את הלקחים, ושנדע ימים טובים יותר. אמן, אמן. תודה. ותודה לכם, צופי ערוץ כנסת, שנדע ימים טובים יותר.